שבשנים האחרונות, ומתאים לשמוע לך בתקשורת, איך אתה מסביר את הסיבה? חוסר יחסי ציבור או מה? תראה, בשנים האחרונות, בוא נגיד אפילו ב-20 שנים האחרונות, ה-15 שנים האחרונות, כל הסיפור הזה של, כמו שאתה אומר, מה, חסר יחסי ציבור, אין לך יחסי ציבור, וזה, אין מי שיעשה, וזה, זה נהפך להיות עבודה של מאכרים. מאכרים מכל הסוגים, ואני לא רוצה לפרט. מאז שיש את תחנות רדיו האזוריות, המאכריות גדלה והתפשטה. אז כל אחד שיקח את זה לאיזה כיוון שהוא רוצה. את משה אלה לא מכירים מספיק, המאכרים החדשים הדומיננטיים, לא מכירים מספיק. יכול להיות שזאת הסיבה, אבל עדיין יש תוכניות כאלה ואחרות, בתחנות כאלה ואחרות, שנותנים במה לאומנים ותיקים, למבצעים ותיקים ויוצרים ותיקים. אני גם יוצר. היה לי שיר, יש לי שיר שהוצאתי אותו בדיסק האחרון שלי, משה הלל שר מהנשמה, שיר שנקרא הדרך לליבך, שיר מדהים, ששם סינגולדה עושה עבודה מדהימה, וגם המעבד רובי בן שמעון, וזה שיר מדהים בסגנון ספרדי, סלסה כזה מקפיץ, נטמע. למה? כי לא היה לי מאחר ש... איך אומרים? שימחר אותו, כמו שאומרים בשפה שלנו של היום-יום. אז כמו כל דבר במדינה, הרי יש מאחרים, וכשיש לך מאחר או מאחרית טובה, אז דברים זזים. אתה לא שואל איך זה זז, מדוע שזה זז, מה פתאום יש הקשבה, מה פתאום יש פתאום התייחסות. אותך זה לא מעניין, אתה מבצע. להם יש את כל הכלים כאלה ואחרים איך להזיז דברים. ואיך זה היה פעם? איך זה היה פעם? פעם היו מתייחסים לשיר כשיר, לטקסט, למילים, אם העברית היא נכונה, לעיבוד, לביצוע, להיגוי של הזמר או הזמרת, להיגוי ששרים, לראות אם ההיגוי הוא נכון ומבינים כל מילה שהוא שר, ככה זה היה פעם. ולפי זה קובעים את האיכויות. לפי זה התייחסו לשירים, ונתנו להם את האפשרות ביטוי. תראה, יש לי המון שירים, שמי שיכנס עוד פעם, אני חוזר על זה ליוטיוב, יש לי כמה שירים נהדרים שלא קיבלו ביטוי. לא קיבלו ביטוי, וזה כאב לב. כשאנשים שומעים, נכנסים ליוטיוב, שומעים, אומרים, מצלצלים, אומרים, משה, תגיד לי, למה לא שמענו את השירים האלה? אמרתי, אני יודע למה. כי אז ניסו להדביק לי סטיגמה של מזרחיסט כזה בזמנו. זה לא היה מזרחי, אז יאללה, לא משדרים. למשל, על רקדנית הרוק, היה לך קטע דומה. רקדנית הרוק, אתה תשמע עכשיו סיפור, אתה תגנב. אני כתבתי את השיר וגם הלחנתי וגם הפקתי. יש לציין שזה שיר רוק-רוק, סטייל שנות ה-50-60. כן, זה, רקדנית הרוק. הקלטתי את זה באולפני אשל, ויום אחד אחרי שגמרתי את ההקלטות והכל, אני אקבל טלפון, מוישה, יש פה בחור בשם קוטנר. הוא מגלה צהל, הוא שמע את השיר שלך והוא רוצה לקחת העתק. אז אמרתי לו, עד שמשה אלה לא נותן אישור, אני לא נותן לך העתק. זה כך הוא מקבל העתקים. אז אמרתי לו, טוב, אני מכיר אותו טוב, תן לו העתק. בסדר. ואז קוטנר לקח העתק, אמר לי, תודה רבה לך, אני מודה לך. שיר מקסים, הביא את זה לפלייליסט. הביא את זה לפלייליסט, שמעו אותו פעם ראשונה, מי הזמר? אומר להם, מה זה משנה? אני עוד לא יודע מי זה הזמר. כי שיניתי שם קצת את הצבע הקול שלי. אז הם לא זיהו. אז הוא אומר, מה זה משנה, אני אבדוק את זה, אבל מה, בוא נתחיל להשמיע אותו. אומרים לו, מה, זה שיר על הכיפק, אבל מי זמר? אנחנו לא נשמיע לו את זה. הקיצור, מינו לאון, ככה שבועיים, שלושה הם מושכים אותו, הוא מביא את זה לפלייליסט, מי הזמר? יום אחד, בפעם השלישית או הרביעית, הוא אומר, אתם יודעים מה? מצאתי מי זה הזמר. מי הזמר, הוא אומר, הוא גם כתב את הטקסט, גם הלחין, גם מפיק, גם מבצע. אמרו לו, מי? הוא אומר, משה הלל. עזוב, משה הלל הוא במזרחי, עזוב אותך, מה פתאום שיר כזה משה הלל? השיר הזה הלך, נטמע. יש גם שיר שנקרא נערה לחורף, שיר נהדר. בוא, אשר עמי כתב את הלחן, ואילן גולדיש כתב את המילים. איזה שיר, גם כן, הוא לא מזרחי, אז לא התייחסו, כי אז מאוד רצו להדביק סטיגמה, ואתה יודע, על כל זמר או זמרת. אז כשאני שמעתי את זה בשנת 97, עם הלחצים שופעלו אולי, אמרתי, אני לא שומע כלום, אני הולך למקום אחר, לא מופיע יותר, הולך לעשות הפסקה של חצי שנה עד שנה, ונקלטתי דרך חבר, נקלטתי בחברת איתורן, שאתה צעירה אז בדרכה,
והתקדמתי מאוד בחברה, בעבודה, וקיבלתי תפקידים מניהולים חבל על הזמן, חוץ מהידע איך להתייחס לרכב עם כל החוטי חשמל והכל, ואיך מתקינים את האיתורן ואת הזעקות ואת כל הדברים האלה, וגם הדרכתי, והתעוררתי אחרי 8 שנים. חכה, תן לי לחזור קצת אחרי זה, הרבה לפני זה, סליחה. אתה היית בעצם בלהקת פופ, לימוני הדבש, שהיא נחשבה לאחת מלהקות הפופ המבטיחות, אבל המפוספסות. זהו, איך שהתחילו על העיתים הראשונים, הנער עם הבנג'ו, אבא באשן, שיח ורדים, ואל תראה ישראל וזה, הוזמנתי על ידי גיורא גודיק, זכרונו לברכה, הוא היה מפיק מספר אחד בארץ, שלא רצה תרומות מאף משרד ממשלתי, הוא הכל בכוחות עצמו, על ההמברקה שלו והכל, קזבלן הזכויות היו שלו, הכל היה לו מחזמר קזבלן עם יורם גאון. השתתפת שם, בסרט? לא, אחר כך בסרט. בסרט השתתפתי בתור זמר, בתור אורח, בשני תפקידים. מוכר קדים בשוק והמועל. ואז הוא זימן אותי אליו, ואומר לי, מוישה, יש לי מחזמר חדש שאני רוצה, ואני רוצה אותך בפנים. מה המחזמר? הוא אומר לי, במזל דגים. אמרתי לו, מה, הסביר לי איך, מה, יעקב בנאי, משפחה אחת, סלומון, איך קוראים לו? סלמוניקו, בריותה, המשפחה שנייה, אתה תהיה במשפחה של סלמוניקו, יש שם שירים, הכל, הבת שלו מאוהבת בבן שלו, זה שני משפחות כסח אחד נגד השנייה, שני משפחות דייגים, ובלגן, ואני רוצה אותך בפנים. אמרתי לו, אתה יודע מה? יאללה, בסדר, אני אתבטא, אומר לי, תתבטא, אל תדאג. ההצגה ערכה כמעט 3 שעות. היה לי שם התבטאויות בשירים בסגנון לדינו, בעברית אמנם, סגנון לדינו, וכל הדברים האלה, והכל עד שבאו אליו כל מיני אנשים, וזה אמרו לו, גיורג גודיק, אתה לא יכול לעשות את זה כל כך ארוך, זה הקהל משתעמם, זה ארוך, לא אלא תחתוך. ואז שחתכו, חתכו גם ממני הרבה, כי אני לא הייתי הכוכב המחזמר. והגעתי למסקנה שאני לא יכול לשאר במחזמר, כשיש לי להיטים בחוץ שרצים, ואני לא מנצל את זה. ואז הגעתי איתו לסיכום שהוא משחרר אותי, אבל אמר, תחכה, יש לי רעיון. אני ארים לך טלפון תוך כמה ימים. ואז הוא הרים לי טלפון, באתי למשרד, מאחורי קולנוע תל אביב שהיה שם, ליד הקיוסק העגול. באתי, אני רואה במשרד שלו גיורא גודיק. במשרד של גיורא גודיק את יצחק גרציאני. הוא אומר, הנה, נגיע, יאללה, בוא, שב, שב, קפה, מה, לא, לא. מה קרה, מה הבעיה? אנחנו רוצים להקים שלישייה. הם בדרך לפה השניים. אמרתי, מי? אפי וייס ודני מסינג. אמרתי, או, את דני מסינג אני מכיר פחות, אבל אפי וייס אנחנו ידידים טובים. הוא אומר, הם בדרך לפה, הם בא... זה. ואז גרציאני אומר לי, מה דעתך? אני אומר לו, מה דעתי? וואלה, אתה יודע מה? וואלה, אני עולה על העגלה, מה הבעיה? ואז התחברנו שלושתנו, והיינו בדירה של גרציאני בסוף אבן וירול, עושים חזרות. וכל הכותבים הטובים ביותר בארץ היו באים אלינו, והם נדהמו, וכל אלה שניסו להקים שלישיות באותה תקופה, כי הייתה חסרה שלישייה, אמרו להם, חבר'ה, תפסיקו את החזרות, תפסיקו את הזה, יש פה שלישייה שהיא גם עוברת באיכויות שלה, ובסאונד שלה את גשר הירקון. אל תתאמצו בכלל, חבל. שלישיית פופ רוק יש לציין. כן. ואז הוחלט שקוראים לה שלישייה, שלישיית לימוני הדבש. וגם השירים שלנו נמצאים ביוטיוב שלי. נכון. אגב, אתה יכול להיות יחצן של עצמך, לא פחות רע. ואז עשינו חזרות וזה, והספקנו להקליט 5 שירים. ושירים מדהימים, עם סאונד מדהים, עם אקורדים של קולות, חבל על הזמן. והגענו להחלטה עם גודיק וזה וזה, גודיק אמר, תראו, בואו נעשה אתכם דבר כזה. אנחנו נעשה כמו הגששים עם פשנל, אורי זוהר. אנחנו נהיה חברה בעם. כל אחד 20%. שותפים כולם. לא שהמארגן שואב את כל הכסף והאומנים, הזמרים לא יודעים כמה הוא לקח על ההופעה, ולא אחרת. גרציאני, אני ואתם שותפים 20, 20, 20, 20, כל אחד. 20%. מתאים לכם? אמרנו כן, לדרך. ואז היינו חייבים לעשות הפסקה, כי דני מסינג היה צריך להתחייל, הוא היה מבוגר, הוא לא עשה צבא, הוא בא מבחוץ, וחצי שנה של העיתים בחוץ, איך אני יכול להבטיח שאני אחזור להיות בשלישייה? וככה התפרקה השלישייה. אתה מבין? וזה היה כאב לב, אחד מהכאבי לב הכי גדולים שלי. זה מדהים, מדהים.